שלום לכולם. חיים לחיים, חיים. התחלנו, חזרנו אז כמו שהרבי כותב, אחרי הפסק הכי ארוך, היה לנו קצת מלחמה עם איראן, קצת חופש, קצת עניינים. אנחנו נלחמנו עם איראן. קצת מניעות ועיכובים עם הנפש הבעמית שלנו, וברוך השם עכשיו אנחנו חוזרים להקליט את פרק ט' בפודקאסט שלנו תניה עם אבא. השתדרגנו, גם השם היה יותר איכותי. גם יש לנו פתיח חדש. גם פתיח, גם עוד מעט תהיה מצלמה, עוד זווית מצלמה. אנחנו כל הזמן משתדלים להשתדרג, ויוסף יצחק פה, יוסקה שלנו פה, לא נח לרגע, יוסקה שלנו, כל הזמן לא נח לרגע, כל הזמן חושב איך לשפר ולהתקדם. אז אנחנו במגמת שיפור כל הזמן, בעזרת השם. חיים יוסקה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. איזה כיף לחזור. בהחלט. כן, יוסקה, סיכום על הפרקים הקודמים. אז הסברנו שיש לנו נפש אלוקית ונפש בהמית. הסברנו שכל, גם נפש אלוקית, גם נפש בהמית, זה מורכב משכל, רגשות. השכל יוצר את הרגשות. השכל והרגשות באים לידי ביטוי במחשבה, בדיבור ובמעשה. הסברנו מה קורה כשאנחנו לומדים תורה, הסברנו מה קורה כשאנחנו מקיימים מצוות, הסברנו מה קורה כשאנחנו עושים עבירות חס ושלום. שהמאכלים שאנחנו אוכלים יורדים לצד ההפוך מהקדושה. איך מעלים אותם, חלק אפשר לעלות חזרה לצד הקדושה, אם זה כשר וכו' וכו'. למדנו שיש שני צדדים בעולם, צד הקדושה וצד שמנגד לקדושה. עכשיו הכל היה תיאורטי בערך. עכשיו אנחנו נלמד בעצם איך להיות בינוני. בינוני זה אחד שתמיד מנצח, הצד הקדושה שלו תמיד מנצח את הצד הלא קדוש שלו. עכשיו השאלה, איפה מתרחשת המלחמה הזאת בין הצד הקדוש, נפש האלוקית, לנפש הבעמית? באיזה עיר המשחק כדורסל קורה? כן, באיזה מגרש, באיזה אולם? אז אם ניקח את זה אצלנו, באיזה אולם? אצלנו, איפה זה ממוקם? אז אנחנו בפרק הזה נסביר איפה ממוקם, איפה המלחמה בעצם. איפה המלחמה? איפה זה הקרב? פתיח והתחלנו. אוקיי, let's go. אבל למה אנחנו צריכים לדעת איפה הם ממוקמים? בשביל שנוכל תמיד להתגבר על התאווה שמנסה לעלות עלינו, להשתלט עלינו, אז אנחנו צריכים להבין איזה תהליך קורה לנו בגוף ובנפש. יפה, לקרוא את הסיטואציות שקורות לנו ביום יום. בדיוק. מאיפה הם באים? האם הסיטואציה הזאת היא סיטואציה של קדושה, או סיטואציה שהיא לא קדושה, ולדעת גם לשלוט, לדעת להגיד רגע, איך אני מלכתחילה דואג שכל היום שלי יהיה יום עם סיטואציות קדושות. כל היום זה קצת יומרני להגיד, אבל... זה אז דרישה של אדמו"ר הזקן. כן, אדמו"ר הזקן רוצה בינוני שכל היום. השאיפה היא, נכון, אבל כן. אז לכן, אז דבר ראשון, למה צריך לדעת איפה ממוקמות הצבאות? כדי לדעת, לנתח מה קורה לי. איזה מהלך קורה לי עכשיו, ומאיפה זה בא, אם זה בא מנפש הבעמית או מנפש האלוקית. בדיוק, ולדעת גם לשלוט. כן, האם אני זורם עם זה, או דוחה את זה, או מה אני עושה? אז בוא נתחיל. נפש אלוקית, איפה ממוקמת? רגע, אולי... אדמו"ר הזקן דווקא מתחיל את הפרק עם נפש הבעמית. יפה, אז בוא נתחיל נפש בהמית. אז נפש הבעמית, הוא אומר לנו, נמצאת בחלל השמאלי שבלב. בעצם, לפי אדמו"ר הזקן, הוא מחלק את זה שהלב מחולק לשני חללים, ימני ושמאלי. הוא אומר לנו שבחלל השמאלי שבלב, שבו יש דם, שם ממוקמת הנפש הבעמית. למה? כי הנפש הבעמית היא תוססת מלאה חיות, מלאה התלהבות. והחלל השמאלי שבלב הוא גם מלא דם, והדם הוא תוסס וחם ומבעבע. בעצם, אם איזה רופא היה שומע את הפודקאסט שלנו, הוא היה אומר, רגע, אבל בחלל הימני אין דם? אז קודם כל צריך להבין מה האדמו"ר הזקן קורא דם. התהליך הוא כזה. אל החלל הימני מגיע הדם מהאיברים. הדם אחרי שהאיבר ישתמש בו הוא בלי חמצן. הוא מגיע לחלל הימני שבלב. מהחלל הימני זה בעצם, מה יש שם? נוזל אדום. כי הוא בלי חמצן, החמצן נותן את החיות, את ההתלהבות, את הברן, את התשוקה, את הביעבוע, את התסיסה. והאדם שמגיע לחלל הימני הוא בעצם בלי חמצן. כי האיברים כבר השתמשו בו. אז מה קורה? מהחלל הימני הוא יורד לריאות. הריאות מכניסות לו חמצן, ואז הוא עולה לחלל השמאלי,
ומהחלל השמאלי לכל האיברים. חזק. אז זאת אומרת, מה שאדמו"ר הזקן אומר שהחלל השמאלי מלא דם, הכוונה שזה דם מלא בחמצן, תוסס, מבעבע. בשונה מהחלל הימני, ששם הדם הוא כבר, זה לא דם, זה נוזל אדום שהוא חסר חמצן, לכן הוא אומר שמה אין את התסיסה, אין את ה... בדיוק, אין את התשוקה ואת הביעבוע. מדהים. אוקיי, אז אומר אדמו"ר הזקן שמקום משכן הנפש הבעמית היא בחלל השמאלי. ואז הוא אומר, תדעו לכם שהדם הוא הנפש. זאת אומרת, הנפש של האדם, הנפש הבעמית, היא נמצאת בדם. לכן יש הלכות שאומרות שאסור לאכול דם. אם אתה לוקח ביצה, שובר אותה, שופך אותה לכוס, רואה בתוך דם? רואה בתוך דם, אסור לך לאכול. ו... נכון, למה? כי הדם הוא הנפש, הנפש של התרנגולת נמצאת בדם, אסור לך לאכול נפש. אתה יכול לאכול רק את הבשרי, את החלק הגשמי של או הביצה, וגם אם אתה רואה נגיד בכבד או בבשר דם, אסור לך לאכול. אתה חייב לצלות, להוציא את הדם. כמו לפני שבועיים. כן, כי הדם הוא הנפש, לכן, ומזה לומדים שהנפש הבעמית היא בדם, שהמקור שלו זה בלב בחלל השמאלי, המקור של הדם. אז איפה ממוקם? איפה הבסיס של הנפש הבעמית בגוף? בחלל השמאלי שבלב. בלב. איפה ממוקם הבסיס של הנפש האלוקית? הנפש האלוקית היא נמצאת בעיקר במוח שלנו. המוח הוא קר ולח, והוא יותר שקול, יותר הגיוני, פחות תוסס, פחות מבעבע, וגם בחלל הימני של הלב. שם אמרנו יש דם, יש נוזל אדום בלי חמצן, וכנראה שאין את הביעבוע הזה והתסיסה הזאת, לכן, האדמו"ר הזקן אומר, הוא מגדיר את זה שאין שם דם. חזק. אז פה זה הבסיסים. שכל, לב, אלוקית בהמית. בדיוק. עכשיו, הבנו איפה הם ממוקמים. לחיים, נוסף יצחק. לחיים. אחרי כזאת הקדמה, צריך להגיד לחיים, זה עכשיו אנחנו הבנו באיזה מגרש אנחנו משחקים, ומה הקרב, מה הולך פה, בוא נעמיק בזה. אז האדמו"ר הזקן מתקדם, הוא אומר לך, לפני שנבין רגע איך כל אחד פועל, האדמו"ר הזקן ממשיך ואומר, אי אפשר את שתיהם במקביל. רגע. האדמו"ר הזקן אומר ככה, קצת קפצת. האדמו"ר הזקן אומר, שהרצון של הנפש האלוקית, זאת אומרת, יש פה, הוא מביא פה משל, הוא אומר שיש פה שני מלכים, או מלך גדול וחזק, וילד חכם ומסכן, ששניהם נלחמים מי ישלוט על העיר. הוא מביא משל מהמדרש. והוא אומר שהמלך החזק והזקן, הוא רוצה שכל האיברים, שכל התושבים של העיר, יש 248 תושבים בעיר. הוא רוצה שכולם יהיו שלו. יהיו שלו. עכשיו, לא רק שיהיו שלו, הוא רוצה שהם יהיו בביטול אליו, זאת אומרת, הם יעשו מה שהוא רוצה בקבלת עול, ויותר מזה הוא אומר, יהיו כמו מרכבה שבטלה לרוכב, שהרוכב רק רוצה, מסית את המרכבה ימינה, היא נוסעת ימינה. זאת אומרת, שהם יהיו לגמרי, כל המהות שלהם היא תהיה לשרת את המלך הזקן והכסיל, ולעשות את הרצון שלו. יפה. והילד החכם והמסכן, גם רוצה את שלו, רוצה גם שהם יהיו שרים למרותו, האיברים, התושבים, 248 תושבים. מה זה בנמשל? המלך החכם והזקן, המלך הזקן והחזק, זה הנפש הבעמית. למה? למה אנחנו קוראים לחכם זקן וחזק? בזוהר הוא מוגדר כזקן וקציל, אבל למה הוא מוגדר? כי יש לה המון כוחות. היא מבעבעת, היא תוססת. היא גם נמצאת בגוף לפני האלוקית. נכון. אז היא יותר זקנה. נכון. יפה. נמצאת לפני. אז היא רוצה לטמא את כל 248 האיברים שבגוף. זה הנמשל. שיפלו בתאוות, כן. אנחנו עיר שהיא נלחמת עליהם. הגוף שלנו זה עיר עם 248 איברים, 248 תושבים. הנפש הבעמית, המלך הזקן והחזק, הוא רוצה להחטיא לנו את כל, הוא לטמא לנו את כל האיברים.
שהם להעביר את כולם לצד הטומאה, לצד הלא טהור, הצד המנגד לאלוקות. מדהים. הוא רוצה שנהיה משועבדים ליצרים שלנו. בכל הגוף שלנו, היה לא תהיה. והנפש הבעמית, הילד החכם והמסכן, הוא רוצה שכל הזמן נמשוך על עצמנו ונכניס לעולם עוד אלוקות, על ידי לימוד תורה, על ידי קיום מצוות, על ידי השפעה על אחרים, על ידי עשיית פודקאסטים שמדברים על איך לעבוד. בכל הפלטפורמות. בכל הפלטפורמות. ביוטיוב, בספוטיפיי, בטיק טוק, באינסטגרם וכו' וכו'. ברדיו. אז זה המאבק. עכשיו אומר לנו אדמו"ר הזקן, בעצם הוא מביא את הפסוק, הוא לאום יאמץ. הוא אומר לנו, זה מזכיר לי, אני לפני כמעט 30 שנה, שהדינוזאורים. כן, לא הייתי אז יהודי שומר תורה ומצוות, אתה מכיר את סבא וסבתא, אתה יודע באיזה בית גדלתי, וזכיתי לפגוש בהשגחה פרטית, שליח של הרבי מלובביץ', הרב יצחק ידגר, זיכרונו לברכה, יאללה, היום פטירה שלו היה אתמול. נכון, בראש חודש אב, נכון, אתה צודק. אז אלוהי נשמתו. באמת שיהיה אלוהי נשמתו, כי אתמול היה 2 לפטירתו, אז באמת, זו הזדמנות טובה להזכיר אותו, באמת יש לו הרבה זכויות גם בפודקאסט הזה, וגם בבית החסידי שזכינו לנהל, וגם בשליחות שלנו פה בנסרים. אז הוא היה מיוצאי כורדיסטן. מעניין שגם אנחנו, במושב פה, זה חבר'ה יוצאי כורדיסטן, ואנחנו ממשיכים את השליחות בעצם עם החבר'ה המתוקים הנחמדים והמיוחדים האלה. אז הוא היה כזה יהודי מלא פלפל. קורדי עם תוקף כזה, והרבי פעם מינה אותו לבעל הבית על עיראק, וכל מיני, היה יהודי מיוחד. והוא היה אומר, יש כאלה יהודים שרוצים להיות שוואיה אללה, שוואיה עבדאללה. יעני, פעם הוא רוצה להיות אללה? לכיוון אללה, ופעם לכיוון עבדאללה. כן, אז בהתחלה, שרק פגשתי אותו, זה הצחיק אותי, אבל אחר כך לאט לאט שהעמקתי בחסידות חב"ד ובתניא, והבנתי מה הוא התכוון. הכוונה היא, אדמו"ר הזקן אומר, יש את הפסוק, הוא לאום יאמץ. מה זה הוא לאום יאמץ? מסופר על רבקה אמנו, שהיו לה תאומים בבטן, יעקב ועשיו, לפני שהיא ילדה אותם, הייתה בהיריון. הייתה עוברת ליד בית תפילה, או בית מדרש, התינוק היה רוצה לצאת. הייתה עוברת ליד בית עבודה זרה, איפה שמשתחווים לפסלים לא עלינו, גם היה תינוק שרוצה לצאת. היא לא הבינה מה קורה, חשבה יש לתינוק שלה בבטן פיצול אישיות. מה הוא יהיה? צדיק או חס ושלום? הפוך מזה. הלכה לשם ועבר, לישיבת שם ועבר, והתייעצה איתם. והם אמרו לה, יש לך תאומים בבטן, ברוח הקודש. יש לך תאומים בבטן. תאום אחד, יעקב, הוא רוצה, ברגע שאת עוברת ליד בית מדרש ובית תפילה, הוא רוצה לצאת, כי הוא נמשך לקדושה. ותאום אחד עשיו, כשאת עוברת ליד בית של עבודה זרה, הוא רוצה לצאת, הוא נמשך לשם. הוא לאום יאמץ. כשזה מתגבר, זה נופל. וכשזה מתגבר, זה נופל. אותו דבר, או אללה או עבדאללה, אין שתיים. או אללה או עבדאללה. אין ביחד. בדיוק. אין שוואיה אללה, שוואיה עבדאללה. למה? כן. אז ככה גם פה, אנחנו אמרנו, יש לנו בהמית ואלוקית, לחיים. על בירה לא אומרים לחיים. בפודקאסט על תניא מותר, לא? יש יותר או ש... אנחנו נדון נבדוק את העניין. אז אמרנו, יש לנו נפש בהמית ונפש אלוקית, אז כשאתה, אי אפשר ששתיהם יהיו בשליטה. אתה מבין? כן. או שזה מושל על העיר, אי אפשר ששתי מלכים בעיר אחת. או שהנפש האלוקית שלי מושלת על כל הגוף. ואז היא רוצה שכולם יהיו שרים למשמעתה. יהיו בטלים אליה. או שהנפש הבהמית מושלת על הגוף, ואז כולם שרים למשמעתה. זה הדגש שהאדמו"ר הזקן בא ואומר לנו. זאת אומרת, המציאות היא די קיצונית, אפשר להגיד, כן? כן. בוא נגיד שאני לא יכול להיות, כאילו, אז או שאני בקדושה, או חס ושלום בצד שני. אמרנו מה זה צד שני. דיברנו בפרקים הקודמים, שצד שני זה צד אחר. זה לא עבירות.
עצם הגשמיות, עצם זה שהגוף שלי הוא בהמי, שהגוף הבהמי שלי הוא בא ושולט. עכשיו בוא נדבר רגע. כן. הנפש הבהמית, מה זה אומר שהמשכן שלה הוא בלב? זה אומר שמה הלב ישר מרגיש, אני הולך אחרי זה, אני בא ועושה. עכשיו, למה זה בהמי? כן, זה חשוב. למה זה בהמי? כי אז הלב הוא תוסס, אין שכל. אז אם אני כל הזמן... הרגשות הם מבעבעים. בדיוק. אז אם אני כל הזמן עושה תמיד מה שאני רוצה, ומה שהלב שלי בא ומתרגש בזה, אז אני מאבד שליטה. רגע, אני אוסיף. מה שקורה זה, אם זה בא מהלב, המחשבה הזאת, המחשבה של התאווה באה מהלב, היא עולה למוח. אם המוח לא מצליח לדחות אותה, אז היא משתלטת על המוח, והמוח מתחיל לחשוב איך אני מגשים את התאווה. את התאווה של הבהמית. ואז כל הגוף מתעמל לו עלינו. בדיוק. אז יש פה בעצם, דבר ראשון הבעיה, שאני מאבד שליטה. נכון. כי אין שכל, אין, רגע, הסיטואציה הזאת היא טובה או לא טובה, אלא ישר לב. כן. הלב הוא מה ששולט פה. הלב הוא מכתיב את המציאות. בדיוק. ואז אתה גם מבין שזה לטובתך. כי מה בעצם דורשים ממך בתניא והיהדות? מה היא אומרת לך? היא אומרת לך, תמיד תהיה בשליטה. זה לא רק בעבירות, זה גם אתה בלחץ. אין כזה דבר להיות בלחץ. אתה צריך להיות בשליטה על הרגשות שלך. מה זה אומר שליטה על הרגשות שלך? רגש זה בהמי. אני כל הזמן בשליטה. דאגות, כל דבר שיש, אני בשליטה. זה חתיכת עבודה. חתיכת עבודה. אבל שאנחנו אומרים פה, עבירה היא כאילו לא לפתוח בהשם, אתה מבין מה אני אומר? עבירה זה, ועכשיו כשאני בא ומכניס... אז מה המצב האופטימלי? שכל. שהמוח שולט על הלב, נכון? ואז מה זה אומר המוח שולט על הלב? כי המוח הוא קר ולח, יפה. יותר שקוד, יותר הגיוני, ואז הוא מכתיב ללב איך להתנהג. יש פה משהו מעניין. יש לנו 3 שליטים על הלב, אומר הזוהר הקדוש. מוח, לב וכבד. עכשיו תראה איזה יופי. אם המוח שולט על הלב ששולט על הכבד, זה ראשי תיבות מלך. יהודי הוא בן של מלך, נכון? בדיוק, הוא בשליטה, הוא השיג שליטה על מתי בא לידי ביטוי שהוא בן של מלך? כשהמוח שולט על הלב, שולט על הכבד. אבל אם הלב שולט על המוח, שולט על הכבד, אז מה קורה? למך. בדיוק. או הכבד שולט על הלב, שולט על המוח, כלום, חף למד מם. אז המטרה היא שהמוח שהוא קר ולח, הגיוני ושכלי, ישלוט על הלב, ובעצם איך אדמו"ר הזקן מסביר בפרק שזה נעשה, כשהיהודי מתבונן בגדולת השם, זה מוליד אצלו אהבה להשם, אהבה בתענוגים, אז הוא יכול להתענג על השם. זה מדהים, תחשוב, הוא בוחר איזה רגשות יהיו לו בחיים, תחשוב איזה מטורף זה. אני עכשיו, מה זהו, אני יכול להחליט, לבחור, ממה אני מתרגש וממה אני לא. לפי השכל שאני אכניס לי למוח. לפי המודעות שאני אחיה בה. בדיוק. אני יכול להחליט איזה רגשות יהיו לי. אם אני מתפעל עכשיו מאלוקות, אני יושב ולומד, והחסידות מלמדת אותי איך להתבונן בגדולת השם, זה אמור לעורר אצלי מידות של אהבה ואהבה בתענוגים, אני ארצה להתענג על השם. אבל אם חס ושלום, הלב שלי יכתיב לי איזושהי תאווה, אז אני ארוץ בכל העולם כדי להגשים את התאווה הזאת. זה מצב לא בריא, לא רצוי, זה שיעבוד ליצרים שלי. אבל אם המוח יכתיב לי לעבוד את השם ולהתענג על השם, אז במקום להתענג על התאוות, אני אתענג על השם. ופה אפשר אולי לספר סיפור על נבל, נראה לי זה היה העיירה, כן, ששתי חסידים באו לרבי הרש"ב, אני חושב, אני לא בטוח, אני מקווה שאני מדייק, והרבי הרש"ב שאל, פנה לחסיד הראשון, אמר לו, איך בעיירה שלך? לא, עזוב, לא נגיד את השמות, כי אני לא זוכר. אז הוא אמר לו, תקשיב, כולם חסידים טובים, וסיפרנו את זה, אני חושב. לא חושב. לא סיפרנו את זה? אתה סיפרת, אני לא זוכר. אנשים טובים, עוזרים אחד לשני. לצערנו, היה לנו הפסק מאוד גדול, עכשיו אנחנו צריכים אז היינו צריכים להילחם בדיוק. היינו צריכים להילחם עם איראן, הלכנו... כן, בדיוק. עם הנפש הבהמית הנפש הבהמית קצת... דווקא עכשיו אנחנו מורידים אותה קצת לבונקרים. בדיוק. כן, שתשב שם בפנים ותשתוק. אז הוא אמר לו, כולם חסידים טובים, אוהבים אחד את השני, עוזרים אחד לשני, אהבת ישראל וזה. ואז הרבי הרש"ב בא, הביא לו 10 מטבעות, אמר לו שתשים בצדקה בזה.
ואז הגיע החסיד השני, הוא אומר לו, ומאותה עיירה, איך בעיירה? הוא אומר לו, כולם גונבים אחד את השני, מלא פוליטיקות, מלא מריבות. אז הוא אמר לו, הוא הביא לו מטבע אחד. אז הוא פנה לרבי, הוא אמר לו, רגע. אמרתי לך את האמת. אמרתי לך את האמת. איך אתה נותן לי... החסיד השני דיבר שקר. אז הוא אומר לו, לא, החסיד השני לא דיבר שקר, הוא פשוט דיבר מהמקום שבו הוא נמצא. הוא בוחר להכניס לעצמו לשכל, איך להסתכל על המציאות. איך להסתכל על המציאות. וכנראה איפה שהוא נמצא, במציאות הזאת. הוא באמת שלו, ולכן הוא רואה את זה גם אצל אחרים. בדיוק. שהם בסדר, ושהם עוזרים אחד לשני. אבל אם אתה במציאות... כיוון שהוא כזה. בדיוק, אז זה בדיוק מה אם אני אלוקית שולטת על בהמית, אז היא רואה טוב. אז אני בוחר. יש לי פה בחירה. אני לא הולך אחרי הלב. אני הולך אחרי השכל, אחרי שזה קר ומיושב, ואני בוחר מה להכניס. עכשיו, הנפש האלוקית, אמרנו מה היא רוצה? אלוקות. אלוקות. רוצה ללמוד תורה, לקיים מצוות, להשפיע על אחרים. ושכל האיברים יהיו שלה, שהשכל יהיה שלה, שהרגשות יהיו שלה. מה הנפש האלוקית רוצה? הרגליים, הידיים, הלב, המוח, כן, שהנפש האלוקית רוצה להסביר בשכל, בהיגיון, ללב, שהנפש הבאמית שנמצאת שם, כמה טוב להשתמש בכוחות האדירים שיש לו ללב, לביעבוע, לתסיסה הזאת, ועם זה, עם הכוחות האלה, לעבוד את השם. בדיוק, אנחנו לא באים להילחם בנפש הבאמית, אנחנו פשוט אומרים, יהיה לי פה שכל, עד כמה אלוקים גדול, הלב יתרגש בחלל הימני, זה יגלוש גם לחלל השמאלי. ירצה לעבוד את השם. זה יגלוש גם לחלל השמאלי. אופה, עכשיו כל הביעבוע של החלל השמאלי, יופנה לעבודת השם. אנחנו לא בורחים מהנפש הבאמית. הפוך, אנחנו רוצים לקחת אותה, שהיא תהיה של קדושה, אבל לא שהיא תשלוט. יש פסוק שאומר רוב תבואות בכוח שור. כמו שהשור, יש לו כוח חזק, אתה שם עליו מחרשה, חורש לך את כל השדה, אתה זורע זרעים, אתה מוציא תבואות פי כמה וכמה מהזרעים ששתלת, אז ככה, הנפש הבאמית, אם אנחנו מצליחים לרתום אותה לעבודת השם, אנחנו נוציא המון המון תבואות ברוחניות ובקדושה, כי יש לה כוחות אדירים. בדיוק. ואם אנחנו ננצל את זה לעבודת השם, אז איך אומרים? עשינו את שלנו. עכשיו, מה הנפש הבאמית? זה מה שהנפש האלוקית רוצה. כן. מה הנפש הבאמית רוצה? הייתי יכול לחשוב שהנפש הבאמית היא גם רוצה לשלוט על היא רוצה, אבל... בואו נבין את זה יותר. יש משל שמובא בזוהר הקדוש, משל על הבן המלך והזונה. המלך, הוא מגיע לגיל מבוגר, הוא רוצה לבדוק אם הבן שלו ראוי לרשת אותו. אז הוא רוצה לראות אם הבן שלו הגיוני ומחושב, או אם הבן שלו הולך אחרי התאוות שלו. האם השכל שולט? בדיוק. אז מה הוא עושה? הוא סוחר שירותים של זונה, והוא אומר לה, אני משלם לך, לכי תפתי את הבן שלי. אם הוא הצליח לעמוד בפיתוי, הוא ראוי להיות המלך הבא, הבן של המלך. אבל אם לא, אז הלב שולט על המוח. אז כולם מבינים את ההשלכות של זה. אז כתוב בזוהר שהזונה, היא לא רוצה שבן המלך יתפתה. אבל מה לעשות? המלך שילם לה. והיא צריכה לעשות את העבודה שלה. אז היא עושה את העבודה שלה עם כמה שהיא יכולה. אבל היא באמת לא רוצה שהבן המלך יתפתה. אז זה מה שאנחנו צריכים לדעת. שהיצר הרע, הנפש הבאמית, היא באה לפה כדי שאנחנו נחוף אותה לעבודת השם ונשתמש בכוחות שלה. לא שהיא תשלוט בנו, אלא שאנחנו נשלוט בה, ונשתמש בה כדי להוציא הרבה תבואות בלימוד. זה משנה את כל ההסתכלות על המנגד שיש בעולם, בכל התחומים. גם מנגד שיש לך שאתה הולך ורוצה להשפיע על יהודי אחר, והוא פתאום בא ומתנגד אליך, או גם אם אתה מבין שהמנגד הזה, הוא לא באמת מנגד, אלא מה הוא רוצה שתתגבר עליו. יותר מזה, בחסידות מסבירים, שאיפה שיש לך את ההתנגדות הכי גדולה, שם נמצא האור הכי גדול. כי רוצים שתהיה מלך. בדיוק. אז באים שמים לך התנגדות רצינית, כדי שאתה תתגבר על ההתנגדות הזאת, וזה יוצא ממך המון המון דברים טובים. יחזק אותך, יחשל אותך, ויעשה אותך יהודי יותר נחוש, ויותר בדרך שלך. עם אף יותר ארוך. ואתה תהיה יותר ממוקד מטרה, ותהיה יותר, אולי תאריך גם את מה שאתה מקבל, וגם, יש לזה המון דברים טובים, אבל לפעמים איפה שיש הרבה התנגדות, שם נמצא האור הכי גדול. אז לסיכום, הבנו איפה ממוקמים הצבאות,
אלוקית במוח, בהמית בלב. הלב הוא שולט בבן אדם, המוח הוא דווקא, אני מחליט. סליחה, הלב עלול לשלוט בבן אדם. הלב עלול לשלוט בבן אדם. במציאות לא מתוקנת, לא טובה. מציאות מתוקנת הוא שהמוח שולט, כי המוח הוא קר ומיושב, ואז אני בוחר מה להכניס אליו. נכון. אי אפשר גם וגם. או עבדאללה או הלאה. אין שוואי יאללה, שוואי עבדאללה. אחרי זה הבנו שהנפש האלוקית היא רוצה לרתום את הבהמית. הנפש הבהמית היא רוצה שירתמו אותה. יפה. סיכמת על הכיפק. פרק ט'. חבר'ה, תודה רבה שהייתם איתנו. תודה ליוסקה. תרשמו לנו בתגובות, תעשו לנו לייק, תעשו לנו... אנחנו חוזרים עכשיו בכל הכוח בעזרת השם בלי נדר. ונמשיך להוציא ולהפציץ. בעיקר להפציץ. בדיוק. להפציץ את הנפש הבהמית שתיכנס לבונקר. להפציץ את איראן. להפציץ את איראן, איראן בגשמיות ואיראן ברוחניות. ואת עמלק יימח שמו וזכרו, ואנחנו, איך אומרים? שכל המחבלים ימותו בעזרת השם. אמן, ובעזרת השם שעם ישראל ינצח, שיבוא משיח, יהיה גאולה שלמה. אנחנו פה בשבילכם ובשבילנו גם, ובעזרת השם נעשה ונצליח. Okay, let's go.